שלום תלמידים יקרים, היום אני מלמד אתכם הסקת מסקנות. אנחנו מתחילים בנושא חדש שהוא גם מאוד חשוב בתוכנית הלימודים שלנו של כיתות ו', אוקיי? אז השיעור בעצם מיועד לתלמידי כיתה ו', וקוראים לי סנדרה. אז בואו נתחיל את השיעור שלנו של הסקת מסקנות. אז מה בעצם אנחנו נעשה היום? אז היום אנחנו נלמד על מהי הסקת מסקנות. אוקיי? ايش معنى الاستنتاج؟ استنتاج من الفقرة استنتاجات. كيتصاد نسيك مسكنات متوخ مشبات. كيف ممكن احنا نستنتج من جملة معينة؟ كيتصاد نسيك مسكنات متوخ كتا كتساو. اوكي؟ كيف ممكن احنا نستنتج من فقرة معينة؟ اوكي؟ אז אלה הדברים החשובים שאנחנו היום נלמד. ואשמח מאוד אם באמת תקשיבו ותהיו איתי. אז מה אנחנו צריכים? כדי להתחיל אנחנו צריכים להכין מחברת, אוקיי? או אפשר גם מחברת עברית שלנו, או בכלל דף, ועיפרון כמובן. אז עשן איך נבלש לזמן דופטר ואלם. אז בואו תתחילו תתארגנו, אוקיי? ואני מחכה לכם כדי שנמשיך. יפה, כל הכבוד. אז חזרתם אלינו עם מחברת ועיפרון. עכשיו בואו נתחיל ללמוד ולכתוב. אז בעצם מהי הסקת מסקנות? אוקיי? כשאנחנו אומרים הסקת מסקנות, שוב אני אסתנטג', אז להסיק מסקנות זה כמו לעלות במדרגות. אוקיי? בעזרת דבר אחד מבינים דבר שני. אוקיי? אז מה זה בעצם להסיק מסקנות? אוקיי? אני אסתנטג' מן אישי מועיין. هي بالضبط مثل كيف احنا بنطلع درج احنا بنطلع درج شوي شوي درجه درجه نفس الاشي هسكات مسكنات احنا بنستنتج شغله من اللي قبلها احنا بنعرف شغله من اللي قبلها اصبر لي مشان نكح دوغما كده لافين اتزه از لدوغما بعزره ما اني مسي انا مسيكيم شقد معات يرد جشم اوكي كيف احنا ممكن نفهم انه هلا كمان شوي راح ينزل مطر אוקיי? רח תשתת דניה. אז הדבר הראשון, אנחנו פותחים את החלון ומביטים החוצה. אז איך אני יכולה לדעת בכלל אם יורד גשם? אם אני יושבת בבית, אוקיי? אני לא יכולה סתם ככה לדעת, נכון? אז אני פותחת את החלון, אני בפתח אישובק, ובטלע לברה. אז זה הצעד הראשון שאני עושה, זה הדרגה הראשונה. הדרגה השנייה שלי, רואים שהשמיים אפורים. אז מה הסימן? אוקיי? אז דניה עם בצ'טי, انا ممكن اني اطلع على السماء واني اشوف انه الدنيا السماء لونها صارت بنفسجي شوي تغير لونها للاسود شوي زي درجه شنيه شلي واني ممشيخه هلا زي كبر زي دفرين شيء دركم اني خلال هسيك انا بستنتج اشياء رؤيين ومرجشين شرو خزكه نشبت اوكي بדרך כלל כשיורד גשם אז זה לא רק השמיים אפורים אלא גם יש לי רוח ברקה נכון אז في عندي اول شيء بفتح الشباك انا بطلع لبرا بشوف انه في عندي الغيم صارت شوي سوداء وبعديها انا بشوف انه في عندي رياح قويه وانا بفهم انه هلا في بده يصير شيء معين مرجيشيم شكار نכון اما اني موطئه تياد اخوته وانا مرجيشه شبهت كارلي از كبار زي عمر شيء ماشو متبشل بو نכון از في بده يصير شيء اسيمو ليف لدرجات شاليتي فتحت الشباك طلعت على الغيوم شفت انه في عندي رياح شفت انه في عندي برد و بسوف ماني مسيكه شو بعتم قد مئات يرد جشم از ما مسكنه هسوفيت شلي ايش انا هلا بستنتج ايش انا بفهم من كل هاي الجمل انه اخر اشي يرد جشم شو قد مئات يرد جشم سيمو ليف لا مدرجه שימו לב איך אני עולה, דרגה, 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 עד שבסופו של דבר אני מגיעה למסקנה הסופית שלי, אוקיי? אז בואו נמשיך הלאה. אז אנו עולים במדרגות ומסיקים מסקנות, אז זה הכותרת שלנו, אוקיי? אנחנו נטלע דרגה ואנחנו נסתנטג' כל דרגה אנחנו נסתנטג' מנה אישי, אוקיי? עכשיו שימו לב למשפט, לכן נשוף למשפט. עלי שכב במיטה,
אוקיי? אתם רואים שאהלי חולה, הוא שוכב במיטה, החום שלו עלה, אוקיי? הנדו אלחם טלה. הוא הזיע ואימא שלו דאגה. עכשיו שימו לב לכמה דברים קרה. אז בעצם הדבר ראשון שאהלי שוכב במיטה, אהלי נעים בתחת, אהלי החום שלו אלחם טלה, وفي عنا ايش كمان صار هو هزيع هو عرق كتير وإيمة شلو دقاقة وإمه كتير قلقت عليه بس عشان بون عليه عشان تيبا تيبا بمدرجات شلانو اوكي بون على المدرجات ونسيك مسكنات بدنا نطلع درجة درجة بالمدرجات بالدرج ونستنتج اذا الدبار الريشون كتوب لي علي شخف بميتا وبسوف يش لي التمسكنة اذا نرتاش كل احد عشان يكتب لي ما אלו מדרגות, מה אני צריכה לכתוב בכל מדרגה שיש לי פה, כדי שאני אגיע למסקנה הסופית שלי. אז מה תהיה המסקנה שלי? מה בעצם יש לי עלי? אוקיי? אז בואו תיקחו לכם זמן, ואני מחכה לתשובות שלכם. כל הכבוד. אז בואו עכשיו נראה את התשובות ששלחתם לנו. אז שימו לב. אז עכשיו אני רואה שאלי שוכב במיטה, אוקיי? עכשיו הוא נמצא כרגע במיטה. אז הדבר הראשון שאני מבינה שהחום שלו עולה, אוקיי? דרג'ת אל-חרארה עם תטלע. אלי מזיע ואימא שלו דואגת, אוקיי? אז אלי הוא פרע כתיר, הוא אמו כתיר אלען עלי. אז מה המסקנה שלי כאן? מה אני מבינה? שבעצם עלי הוא חולה, נכון? אז עלי חולה. אז ככה אני מבינה. אז שימו לב, אני עולה במדרגות ואני מבינה דברים, אוקיי? אז חום עולה, אמא שלו דואגת, הוא מזיע, הוא נמצא במיטה, אז מן הסתם אני מבינה שבעצם עלי חולה, אוקיי? אז בואו נמשיך. עכשיו שימו לב, עכשיו אנחנו נתחיל לאט לאט להתחיל לחבר כל מיני דברים. עכשיו אנחנו עוברים לשלב הבא שלנו, שזה בעצם הסקת מסקנות מתוך משפט.
اوكي احنا شوي شوي راح نبلش نركب ونستنتج اشياء من جمل اكبر شوي. از هلا في عنا استنتاج من جمله، فانا باخذ جمله وبحاول اني استنتج منها. السيمولي كل وقت مش بتبع خشوف ما قلت مين برجع شيش لانه هراءات خيافين لكرات هراءات شلانه. اوكي كي ما خلو كر امتى هراءات انا خلو يخلو من ما انا خد لا صوت. اوكي لما يكون في عندي تعليمات مهم جدا انه انا هقرا التعليمات واعرفهم قبل ما ابلش احل السؤال، عشان هيك الواحد بسهل على حاله وبنجح اكثر. از ادفار ريشون اخذ خايبين لي كروتا مشبات از ايش لي اني بناش ايش لي بيتم مشبات وانت خلي كروتا مشبات شتايم كتبوا مليم هم سيعوت لهسيك اتا مسكنة. اوكي از انت خلا كخت مليم شكان يخلي من عزور لي لهسيك مسكنة. بدي اخذ كلمات اللي ممكن يساعدوني باني افهم الجملة وكتبوا اتا مسكنة. وبصفه شل دبار ما مسيما بيتم اني خيبت لخطوب اتا مسكنة ماني مبينا بصف. عشان سيمو لب مريم لوفشت ات مكداها سبورت راكبه شعري تعملوت. اوكي مريم تلبس اواعي الرياضه فقط في حصص الرياضه. از اليوم لفشا مريم ات مكداها سبورت، اليوم ايش هي عملت؟ هي لبست اواعي رياضه. از اذا مليم بيتم عذروت للافين كي دلاجي على مسكنه شلي بيتم لمشال تميل لوفشت تلبس بكداها سبورت او ملابس الرياضه وشعور هي تعملوت حصه الرياضه. از ثلاث الكلمات هدول بيساعدوني اني افهم ما يش لمريم هيوم نخون لما يبتسم لفشا بكدي سبورت. از ما مسكنا سوفيتشلي ايش انا بفهم من كل هذا الاشي؟ از الاستنتاج المسكنة هيوم لمريم يش شعور هي تعملوت سبورت، اذا اليوم في عند مريم حصة رياضة. اوكي السيمو لب خشوف مئوت شاني لوكاخت متوخة مشبات شلي مليم شيخوليم لعزور لي. اوكي شاني خلال لهفين. اوكي از بكدي سبورت لوفشت شعور هيتعملوت وكخا بصفه של דבר انا مجيعه لمسكنه הסופית שלי שבעצם היום למרים יש שעור התעמלות ספורט. طيب אז اليوم في عند مريم حصه رياضه. אז בוא نمشي خاله ونري اخشاب ما نحن نسيم اخشاب سيمو לב اخشاب זאת המשימה שלכם הסקת מסקנות מתוך משפט. אז אנחנו חייבים קודם כל לקרוא את המשפט. אוקיי כתבו מילים המסייעות להסיק את המסקנה וכתבו את המסקנה. אז מה המשפט שלי? בימי שלישי אחמד פוגש את החברים שלו ומשחק איתם כדורגל. אוקיי? זה המשפט שלי. עכשיו, מה אתם צריכים לעשות? אחד, לכתוב מילים מסייעות, נכתוב כלימת אלי בצעד אני אוסל לאסטנטאז' ולכתוב את המסקנה הסופית שלי. אוקיי? אז אני מחכה לכם. בבקשה, בואו תתחילו לכתוב.
יפה. אז כל הכבוד. אני רואה שבאמת חלק גדול שלח לנו תשובות. אז בואו נראה. בימי שלישי, אחמד פוגש את החברים שלו ומשחק איתם כדורגל. אוקיי? אז איזה מילים יכולים לסייע לי להבין מה המסקנה? אוקיי? בימי שלישי, אוקיי? בעצם כל יום שלישי, אוקיי? פוגש, ילתקי, חברים, אסחאב, משחק, ילעב, כדורגל, לעובד לקורת לקדם. אז מה המסקנה שלי בסופו של דבר, אוקיי? שכל יום שלישי, כל יום שלישי, אחמד משחק כדורגל עם החברים. يعني כל יום תולעתה, אחמד בלעב מע אסדיקאו קורת לקדם. אוקיי? עכשיו שימו לב, זאת המסקנה שלי שאני מבינה אותה מהמשפט שכתוב לי. אוקיי? אז מאוד חשוב שאנחנו ניקח את המילים המרכזיות. יום תולעתה, ילתקי, אסחאב, يلعب كرة القدم وهيك أنا بقدر أوصل للمسكنة شو بعتم كل يوم شليشي أحمد مسخك كدور رجل إيما خذرين أوكي أصبونا مشي خالة أخشاب نحن بقيين بعتم للسيكوم شلانو أوكي أخشاب ما بعتم لمدنو اليوم כדי להסיק מסקנות יש לזכור, אז מאוד חשוב ברגע שאני רוצה באמת להסיק מסקנות, ברגע שאני רוצה להסיק מסקנה פסקה מסוימת שלמדתי או מנושא מסוים שלמדתי, לא רק דווקא בעברית, אוקיי? בכל נושא אחר. אז בעזרת דבר אחד מבינים דבר שני, אוקיי? אז אני מבינה את הדבר הראשון, כמו הדוגמה הראשונה שלנו של עלי. למשל, עלי היה במיטה, שכב במיטה, הוא הזיע, היה לו חום, עלה החום שלו. אז זה כבר אומר לי כמה דברים, נכון? אז אני הבנתי את הדבר הראשון, אני עוברת לדבר השני, ואז אני מגיעה למדרגה האחרונה שלי, שבעצם דרכה אני מסיקה המסקנה, נכון? אז אנחנו עולים במדרגות. חשוב מאוד לזכור את המשפט הזה של עולים במדרגות, וכך אני מבינה את המסקנה, אני מגיעה למסקנה הסופית שלי, אוקיי? ומשתמשים ביד הקודם. הרבה פעמים אני כבר יכולה לדעת, אוקיי? אם עלי שוכב במיטה והוא נראה קצת לא טוב, אז אני כבר מבינה שהוא כנראה חולה, נכון? אז מאוד חשוב גם לדעת, להשתמש ביד הקודם שלי, אוקיי? כתיר מוהם אני אערף, אסתעמל אל-מעלומת אל-לי ענדיה מן אבל. איזה אנא בשוף עלי מוג'וד בתחת, ומנזר שווי מריד, אז אני כבר בערף אין הוא מריד, صح? וכמובן אנחנו נעזרים במילים, מה שעשינו בעצם היום. יש לי משפט, אני תמיד לוקחת את המילים שיכולים לעזור לי להבין ולהסיק מסקנה. אוקיי? عندي جمله معينه انا باخد الكلمات اللي ممكن يساعدوني اني افهم الاستنتاج تبعي اوكي אז ايش انو عاليين بمدرجات مشتمشين بيد القدم ونعذرين بمليم برتين هم يساعدين لهسيق مسكنه אז تضاربا شيتم بشيور شلي و هربا تهنوا بخوفش